המצטיין שלנו בתחום השירות משמש מזה כארבע שנים תומך טכני לסוכני ומבוטחי הכשרה. הוא מנור מקצועי לשאר חברי הצוות, חוקר בעיות מורכבות ומוצא פתרונות יצירתיים. מאפיין נוסף שלו, הבנת התהליך העסקי והמשמעות של הפעולות אותם הוא מבצע. הוא נותן שירות מצוין וצפוי לו עתיד מאתגר ומעניין. המצטיין שלנו הוא מיכאל רפצקי.